המבחן הבא הוא בצרפת. בצרפת יש פחות יפה. בחודש מאי, נדמה לי, שזה כבר ממש לא עוד הרבה זמן, ושם, באופן שונה, גם מהברקסיט, שזה הצבעת כן, לא, וגם מארצות הברית, שזה הצבעת דונלד הילרי, ההצבעה היא בין שלושה מועמדים, שלוש מפלגות למעשה, הסוציאליסטים שבשלטון היום, של פרנסואה הולנד, הרפובליקנים, לשעבר הנוצרים דמוקרטיים, או איך שלא קראו להם, של ניקולא סרקוזי, והחזית הלאומית, של מרין לפן. המפלגה הימנית קיצונית של צרפת. כן, נזכיר שמרין לפן היא הבת של הלפן, האבא האנטישמי שאמר שהשואה הייתה מוגזמת ומנופחת. היא כמובן עשתה דרך מאוד ארוכה של להתנער מזה, ולהתחנף קצת ליהודים, ולספר להם שיש לנו אויב מסותף וזה האסלאם. בצרפת הסקרים היום מדברים על זה שהולנד הוא נשיא, אני לא אגיד לו אהוב, הוא נשיא בלתי נסבל, זאת אומרת, הציבור לא סובל אותו. ומי שרוצים לו זה סרקוזי, שהיה נשיא סנו מעין כמוהו בצרפת, ולפן, שהיא כבר הרבה זמן בסביבה, והיא מבחירות לבחירות בונה את הכוח שלה, ולמי שלא מעורב בפוליטיקה הצרפתית, וזה אמור להיות כולם, כי זה בחירות נורא מסובכות. כן, בחירות, יש להם בחירות לעיר, ואז יש למחוז, ואז מעל המחוז יש יחידה מנהלית יותר גדולה, ומעל זה יש את המדינה, זאת אומרת, יש ארבע פונקציות שמחלקות לצרפת, שהיא אומנם מדינה גדולה גיאוגרפית, אבל זה מופרך ומוגזם וטכנוקרטי. אבל הבחירות האחרונות למחוזות היו בחירות שבהן באמת המועמדים של הימין הקיצוני הובילו באופן משמעותי. זאת אומרת, לקחו נגיד 40%, ואז הרפובליקנים של סרקוזי לקחו 30%, והסוציאליסטים לקחו 25%, ומה שקרה זה שהסוציאליסטים למעשה פרשו לפני הבחירות כדי ואמרו למצביעים שלהם תצביעו למפלגה של סרקוזי רק שלפן לא תעלה, וזה אכן מה שקרה. המפלגה של סרקוזי צברה כוח, לא המון, אבל צברה יחסית כוח כי הסוציאליסטים ירדו, ומה שסרקוזי עשה בתגובה אגב היה להגיד אני לא יורד מבחינתי שנפסיד ללפן, והסיבה שהוא עשה את זה הייתה סיבה שצופה לקראת הבחירות לנשיאות, כי הוא חשב לעצמו אם אני יורד אז אני הממסד. בדיוק כמו הולנד, אז אני מעדיף להפסיד כאן, כדי לא להיות מזוהה עם הפוליטיקה הישנה של הממסד, אלא להיות מזוהה כנגד הממסד של הולנד, ואז בבחירות הפופולריות הגדולות, מי שיצטרך לרדת יהיו הסוציאליסטים, כי הסוציאליסטים באמת בפיגור כרגע, ונחשבים מפלגה השלישית בעוצמתה, לפי הסקרים בכל אופן. בבוא רגע האמת, סרקוזי יגיע לסיבוב שני ולא הולנד, וכל המצבים של הסוציאליסטים יצביעו לו, וככה הם יצילו את צרפת מעליית הימין הקיצוני. אנחנו רואים את נתניהו, אנחנו רואים את הברקסיט, אנחנו רואים את טראמפ, אין שום סיבה שמרי לפן לא תיקח גם כן. נכון, ואגב, מעטים מאוד מוכנים לאמר היום נגד לפן, זאת אומרת, יש כמעט תחושת, אני אקרא לזה, תחושת ההלם הידוע מראש. אנשים יודעים, או מרגישים, או מספרים לעצמם במין פיגמליון הפוך כזה, שהימין הקיצוני הולך לעלות, וזה בלתי נמנע, ואז כשהימין הקיצוני יעלה, אנחנו נשאל את עצמנו איך זה קרה לעזאזל. רגע, אבל זה בדיוק ענינו על השאלה הזאת, בגלל שהם מזוהים עם האנטי-ממסדיות, עם איזה גל של מחאה, או התנגדות למצב הקיים, לסטטוס קוו, אבל מה זה בדיוק הסטטוס קוו הזה? כלומר, מה מאחד את האנטי-ממסדיות של כל הגורמים האלה שאנחנו מדברים עליהם? ואני אגיד לך מה אני חושב. האנטי-ממסדיות היום זה אנטי-גלובליזציה. אנחנו רואים את זה גם בברקסיט, בהתנגדות של התומכים בברקסיט, של תומכי העזיבה של האיחוד האירופי. התמיכה שלהם בזה שיהיו יותר חומות, יותר גבולות בין בריטניה לבין אירופה, וגם באמריקה אנחנו רואים את זה בזה שטראמפ הוא הדבר העיקרי שהוא דיבר עליו, התוכנית הכי ביצועית שהוא הציג, הייתה להקים חומה בין ארצות הברית ומקסיקו, ולגרום למקסיקנים לשלם עליה, ככה הוא אמר. אנחנו מסתכלים על הדברים האלה בפרספקטיבה של מי שחיים אותם, ולכן אין לנו הסתכלות היסטורית או עם פרספקטיבה גדולה יותר, אבל בהסתכלות של מישהו ששנייה מוציא את עצמו מתוך המשחק,
כמה שזה אפשר אם בכלל, ומסתכל על ההתקדמות של הדמוקרטיות המערביות ושל העולם המערבי ב-200 שנה האחרונות, ההתקדמות היא חד משמעית, או הוקטור הוא חד משמעית שמאלה. ולמה אני מתכוון? ב-200 שנה האחרונות לא רק שעברנו תיעוס ואיור, עברנו התקדמות עצומה בכל מה שקשור לזכויות אדם וזכויות אזרח. זכויות למיעוטים, סבלנות. שוויון מגדרי. זאת אומרת, מי חלם בכלל? עזוב הצבעת נשים, אבל מי חלם שתהיה אישה מועמדת? הילרי קלינטון אוהבת להגיד שסוזן בי אנטוני פרצה לה את הדרך, וזה גם העניין, כי סוזן בי אנטוני מתה לפני, אני חושב, 140 שנה, ובפרספקטיבה שלנו זה נראה כאילו עידן ועידנים, אבל בפרספקטיבה היסטורית, זה כמעט בלתי נתפס. זאת אומרת, גם האבות המייסדים של ארצות הברית, כשהם כתבו, "We hold these truths to be self-evident that all men are created equal," הם לא התכוונו ל-all men and women, הם התכוונו ל-all men are created equal, ונשים לא היה בכלל חלק באבות המייסדים, לא בכדי כולם אבות מייסדים. רגע, אז אתה אומר שבעצם המאה האחרונה, או המאה ה-20 בועחה, המאה ה-21, זו תקופה שהעולם הלך שמאלה, ובעצם עכשיו ההתנגדות, בעצם עכשיו היא לא מטוטלת נעה חזרה. בדיוק, כי החוק שלישי של ניוטון אומר שלכל אקציה יש ריאקציה, אם אנחנו מדללים אותו מאוד. אני יודע שפיזיקאים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל זה הדילול הכי... אוקיי, לכל פעולה יש פעולת נגד. בדיוק, ואתה לא יכול לצפות שההתקדמות הזאת, נקרא לזה, בעיניי זו התקדמות, אחרים יכולים להגיד שזה התפזרות או אובדן דרך, אני יודע, היא תנועה בכיוון חד משמעי, בלתי נמנע שלא תהיה התנגדות, זה לא אפשרי. ואני חושב שאנחנו עכשיו חיים בדיוק את השנים שבהם ההתנגדות פורצת במלוא עוזה. זאת, לפני 20 שנה זה היה הרי הפוך לחלוטין, זה היה עידן העלייה של השמאל, בכל מקום. עכשיו נכון שאנחנו רואים עכשיו את הימין עולה, אבל אולי אני אופטימי או נאיבי, אבל אני מאמין שזה תגובת נגד, אפילו בבחינת מין שירת ברבור עוצמתית כזאת, שבה הימין העולמי מוציא את כל הכלים שיש לו, כי לא נשאר לו עוד מה לתת, יש לו גלובליזציה על הראש, ויש לו זכויות אישה על הראש, ויש לו זכויות מיעוטים, ויש לו, אתה יודע, כל היסודות של העולם הישן, והלאומי והלאומני והסגור, התערערו לחלוטין. אני חושב שזה גם קשור לפער בין הדורות באמת. כשאתה רואה שהדור המבוגר, הבייבי בומרס, והדור של הסבים והסבתא, והדור של ההורים המבוגרים, נקרא לזה, כשכל אלה תומכים בברקזיט ותומכים בטראמפ, הם בעצם אומרים את מה שאתה אומר, שהם עדיין לא מוכנים להרפות לגמרי מהעולם הישן. מעולם שהיה בו ברור שיש מדינות, ושהמדינה זה הדבר העיקרי שאתה מזדהה איתו. והדור הצעיר, הדור שהצביע להילרי, הדור שרצה להשאיר את בריטניה באיחוד האירופי, הוא כבר הבין שזה עולם ישן ומנותק, שכבר לא מתקיים בפועל. גם דור ההורים שלנו לא מבין הבעיות שלנו, הבעיות שהעולם יצטרך להתעסק איתן במאה ה-21, הם לא יעצרו בגבול של המדינה שאתה חי בה. כשאתה מדבר נגיד על התחממות גלובלית, אז זה לא בעיה שבריטניה צריכה לדעת איך היא מטפלת בה בעצמה, בשביל עצמה. לא, זה משהו שיהיה חייב להיות מטופל ברמה כלל עולמית. הגירה מהעולם השלישי כתוצאה מההתחממות הגלובלית, גם כן, אותו סיפור, או כתוצאה ממלחמות אזרחים. המאגרים ששוטפים את אירופה, זה לא משנה מה כל מדינה תחליט עכשיו בשביל עצמה. והדור המבוגר עוד לא מעכל שהבעיות העולמיות שלנו יצטרכו להיפטר ברמה עולמית, ולכן הם ממשיכים להרים את החומות האלה בניסיון נואש להחזיק את העולם הישן ואת הסדרים שלו. אני מסכים עם כל מילה. רגע, אבל נגיד לך גם עוד, חייבים להגיד משהו על הבחירות בארצות הברית בהקשר של הפערים בין הערים הגדולות
לפרברים ולפריפריה הגיאוגרפית של ארצות הברית, שזה במידה רבה גם מקביל ללונדון והפריפריה של בריטניה, ומקביל לתל אביב והפריפריה שסביב תל אביב. הערים הגדולות הן ליברליות. בארצות הברית בבחירות של טראמפ והילרי, הילרי היא ניצחה ב-30 הערים הכי גדולות בארצות הברית, כמעט בהליכה. היא גם ניצחה באופן כללי בלדעתי 90 מתוך 100 הגדולות או משהו כזה, משהו. וואו. אתה יודע, גם בטקסס, אגב. כן, לא ניו יורק ולוס אנג'לס וזהו, כאילו גם בדרום העמוק כל האנשים שגרים בערים הצביעו לה, זה פשוט לא היה מספיק, כי האוכלוסייה שם מאוד מבוזרת. וכך ברוב המדינות, רוב האוכלוסייה עדיין גרה ביישובים, אמנם לאו דווקא חקלאים, אבל מאוד מבוזרים, ויש פה משהו, וזה קשור לפער הזה בין הדורות. דור ההורים שלנו, דור הסבים שלנו, התרחק מהעירוניות, התרחק מהערים, והצעירים ב-10-20 שנים האחרונות חוזרים בהמוניהם לערים, כי הם מבינים שרק הקרבה הזאת בעידן הגלובליזציה יכולה לעזור לך מבחינת העסוקתית, מבחינת ה-well-being שלך. זה כמו הוויכוח הזה שהתעורר בישראל ב-2011, למה אתם מוכרים על מחירי הדיור בתל אביב? פשוט אל תגורו בתל אביב. נכון, נכון. אנשים לא הבינו את הקשר הזה בין צעירים לבין ערים, ובייחוד ערים גלובליות, ערים כאלה, שמחוברות לערים אחרות בעולם יותר משהן מחוברות לערים בתוך המדינה שלהם. תל אביב הרי הרבה יותר מחוברת ללונדון ולברלין ולניו יורק מאשר תגיד אתה איזה עיר, חדרה, אני לא רוצה להעליב אף אחד. ותמיד מאשימים גם, הימין נוטה תמיד, אני אומר הימין, אבל זה כל מי שאינו בערים לצורך העניין, זה לא חייב להיות בן אדם שבעד ציפוח לידו בשומרון מחר, תמיד אומר שתל אביב היא בועה ותל אביב משיבה, אנחנו לא בועה, אנחנו מחוברים לעולם, אתם הבועה. כן, אתם חיים מאחורי החומות הפיקטיביות של לאומיות ופטריוטיות, בעוד שאנחנו חיים את העולם האמיתי שבו יש גלובליזציה, שאף אחד מאיתנו לא יכול לעצור אותה, ובעיות גלובליות שמצריכות פתרונות גלובליים, ואתם יכולים להמשיך לחשוב שאתם עושים את מה שטוב למדינה שלכם, אבל זה כבר פיקציה, כבר אין בעיות שיעצרו בגבול של המדינה שאתם חיים בה. אגב, במובן הזה, ברני סנדרס יש שני דברים ככה מאוד בולטים בקמפיין הזה שלו, שני נושאים שהוא דיבר עליהם, שבפרספקטיבה היסטורית, אני חושב שהוא לא, הוא הראשון שמדבר עליהם בתור מועמד מרכזי, בוודאי לנשיאות ארצות הברית, ובית, בהקשר למה שדיברנו קודם, הם בעיות גלובליות שמי חלם שיעלו כנושאים מרכזיים, ואני מדבר פה על אחד, על ה... מה שנקרא millionaires and billionaires, האמירה שלו כל הזמן, המוטו החוזר הזה שאנחנו לא יכולים להישאר מדינה שבה המיליונרים והביליונרים מנהלים את הכל וכל העם נשאר מאחור. ואגב, מסר שים לב נורא פופוליסטי שמזכיר באיזשהו מקום את המסר של טראמפ, או לפחות מה שהתומכים של טראמפ חושבים שהוא אומר להם, ששכחו אתכם. ודבר נוסף, שסנדרס דיבר עליו באימות הדמוקרטי, ואני זוכר את זה כי אני זוכר כמה דיברו על זה שהוא מנותק, כי שאלו אותו, מהו האיום הגדול ביותר מבחינה ביטחונית ארצות הברית? אתה יודע מה הייתה התשובה שלו? מה הייתה התשובה? התחממות גלובלית. לא דאש, לא איראן, לא סוריה, קודם כל התחממות גלובלית. וכששאלו אותו, אמרו לו, אבל מה, ערבים רעים? אז הוא אמר, ערבים רעים זה נחמד וזה נכון, ואני לא ממעיט מחשיבותם, אבל בניגוד לערבים הרעים שאנחנו מודדים אתם עכשיו, האקלים זה משהו שהולך לגמור את כדור הארץ, לא את ארצות הברית. כולנו, לא, אם לא נטפל בבעיית האקלים, לא יהיה כאן מי שינהל את המלחמה בכלל בין המערב הנאור לאסלאם הקיצוני, כי לא יהיה לא זה ולא זה. טענה מאוד מעניינת של סנדרס, שבאמת מתחברת ל... הוא בעצם משיב לגלובליזציה, אבל במטבע אחר. כלומר, אם דונלד טראמפ ישיב לגלובליזציה בזה שצריך לסגור את השערים ולעצום עיניים ולשבת בחדר חשוך ולהתעלם מהבעיה, אז סנדרס אמר בואו נשאיר מבט על הבעיה
וננסה להתמודד איתה, כי זה מה שצריך לעשות. ואתה יודע מה אמר גרי ג'ונסון, המועמד הליברטריאני, שהוא לשעבר רפובליקני, כששאלו אותו על אותה שאלה, על... לא שאלו אותו על הביטחון, שאלו אותו מה דעתו על ההתחממות הגלובלית. אתה יודע מה הוא אמר? מה הוא אמר? מה זה משנה? השמש במילא יום אחד תהפוך לכדור ענק וגדול ותאכל את כולם. אז מה זה רלוונטי אם זה יקרה מוקדם יותר או מאוחר יותר? זה לא בעיה שלי עכשיו. נשאיר את זה לדורות הבאים. בוגר. זה לא רק בוגר, זה הסתכלות של... זה בדיוק הדפוס הצבעה של המבוגרים שדיברת עליו. כן. עוד. זה לא בעיה שלי. זה נשאיר. זה מישהו אחר. הוא גם סחב איזה 200 אלף קולות מהילרי בפלורידה. תשמע, הוא אמר לרפובליקנים כשהוא היה ממש ממש באיזה מקום נמוך בסקרים, זה נראה לי היה אחרי אחת השערוריות שלו, אמר לרפובליקנים, תשמעו, אתם שכחתם איך לנצח, אבל אני אראה לכם. והוא היה במקום כל כך גרוע, כל המפלגה הרפובליקנית כבר הפנתה לו את הגב, והוא פשוט אמר להם, אני אנצח. כל הסקרים האלה טועים. אני חושב שזה שירת אותו. כן. כמו בכל פעם שהשמאל מפסיד גם בארץ וגם בארצות הברית, קודם כל להגיד, הימין גזען ושונא את כולם וחרה ואתה יודע, למהר להאשים את כל 60 מיליון המצביעים של טראמפ, ביותם גזענים שונאי נשים עם בגדי KKK בארון, ואני חושב שזה עושה לנו הנחה נורא גדולה. אז מי הם המצביעים של טראמפ? לפי כל הסקרים זה כנראה גברים לבנים עם השכלה נמוכה. הפילוח הדמוגרפי שאותי הדהים, היה של הנשים, נשים לבנות בכלל, גם עם תואר, גם בלי תואר, שהקטע האקדמר היה אמור לה לשחק תפקיד כאן, הצביעו כמעט 50-50 לטראמפ וקלינטון. אז כשטראמפ ניצח את הילרי בפנסילבניה, הוא ניצח אותה ב-1.2% או משהו כזה, ב-100 אלף קולות אני חושב, 100 אלף קולות זה כלום. זה בדיוק אותם נשים לבנות, ש... כנראה שלא הפריע להם יותר מדי כל הגרב דם בי דה פוסי בשביל שיצביעו להילרי. כאילו זה לא היה מספיק. כן, וגם צריך להגיד שזאת הפעם הרביעית בהיסטוריה האמריקאית. המועמד שקיבל יותר קולות הפסיד. פשוט יותר אמריקאים רצו שהיא תהיה נשיאה, ובכל זאת היא לא הנשיאה. זו שיטה ממש מגוחכת. גם אם היא ניצחה ב-100 אלף איש, אתה אומר לעצמך, כל הפער הזה בעצם בקליפורניה וניו יורק, כי בקליפורניה, המדינה הגדולה בארצות הברית, הצביעו 5.5 מיליון איש להילרי ו2.5 מיליון איש לטראמפ. אז אתה אומר לעצמך, סבבה, היא פתחה פער עצום בסך הכל, אבל כשאתה מתחיל עכשיו לעבור מדינה-מדינה, זאת אומרת, טראמפ ניצח לדעתי, אני חושב מתוך 51 סך הכל, כי זה 50 פלוס וושינגטון די-סי, אני חושב שטראמפ ניצח, מה, 30 ומשהו מדינות? זה גם הגיוני, כי המדינות המזוהות עם הרפובליקאים בדרום ובמידווסט, הן מאוד מבוזרות. כלומר, יש הרבה מדינות שמזוהות עם הרפובליקאים, אבל מבחינת כמות האלקטורים שלהם זה לא כל כך הרבה. דקוטה, נברסקה. כן, אין שם אנשים כל כך. עזוב, אני אגיד לך מה, אני אספר לך את התיאוריה שככה דיברתי עליה בהתחלה. אני הגעתי למסקנה, בהפוך על הפוך שכזה, כל המתקפות שלו על הממסד הרפובליקני, והעובדה שהתקשורת, מישהו ספרו כמה כלי תקשורת התגייסו, אז 50 ומשהו מתוך 100 מובילים בארצות הברית התגייסו לטובת הילרי, עוד 30 ומשהו לא נתנו לאף אחד, ושניים נתנו לטראמפ. שניים. שפחות אחד מהם הוא צהובון בבעלות שלדון אדלסון. ואני חושב שדווקא כל ההתגייסות הזאת הזינה בדיוק את האלקטורט שטראמפ חיפש מלכתחילה, וגם האלקטורט שנתן לו את הניצחון. זה האנשים שחיפשו את האנטי-ממסד, ולא משנה כמה אינדורסמנטס קלינטון קיבלה, וכמה ג'ורג' דאבליו בוש היה בעדה, וכל הרפובליקנים מהעבר, וג'ון מקיין, וגוד נוז מי עוד. זה רק חיזק אצלם את התחושה שהילרי היא הממסד. כן, הבחירות הן בגדול, אני חושב שגם בחירות בישראל, גם בחירות באמריקה, בחירות הן בגדול תמיד על more of the same, או צ'יינג. אילו, אם אנחנו ממשיכים באותו כיוון או לא. לפני 8 שנים, מי שהוביל את הרעיון של שינוי, היה אובמה. וברגע שהגענו ל-2016, וקלינטון הייתה מזוהה אמנם עם אובמה, אבל היא לא הייתה מזוהה עם צ'יינג, והצ'יינג הפך להיות... אם אנחנו מוצאים את אובמה מהבחירות האלה, הסיכוי שהמלכתחילה לא היה קיים. כל הקואליציה של קלינטון התבססה מלכתחילה על קואליציית מיעוטים, והמיעוטים...
מה שנקרא, לא סיפקו את הסחורה בהיקפים שהיא הייתה רוצה או צריכה. ואובמה יש לו חלק בזה במובן שהוא לא הצליח להביא את האנשים. גם היא לא הצליחה להביא את האנשים, אובמה לא היה יכול לעשות בשביל את העבודה. והוא עבד קשה בשבילה. אני חושב שאנחנו לא מבינים עד כמה היא מועמדת לא פופולרית. למה היא כל כך לא פופולרית? למה כל כך לא אוהדים אותה? מה גרם לכל כך הרבה אנשים להתעלם מהצהרות גזעניות, שוביניסטיות, קסנופוביות? מה גרם לאנשים להתעלם מהדבר הזה? או לא להצביע להילרי, או אפילו להצביע לטראמפ. מה הפך אותה כל כך סנועה? איפשהו באמצע הקמפיין, לפני כמה חודשים טובים כבר, היה איזו תקופה, הקמפיין הזה היה מאופיין ב... הילרי עולה עולה עולה, טראמפ מצמצם. הילרי עולה עולה עולה, טראמפ מצמצם. ואז בישורת האחרונה הוא צמצם בדיוק מספיק ככה שהמגמה תהיה לטובתו ביום הבחירות. ובאחד התקופות הרעות שלה, אני מניח שהאימיילים עלו בפעם המיליון באותו זמן, מישהו, אני חושב בפוליטיקו, פרסמו כתבה שמדברת על מתי הילרי קלינטון נכנסה לתודעה הציבורית. וזה היה בריאיון של ביל, שביל היה, אני חושב, מועמד הנשיאות, אז בתחילת הקמפיין שלו, ב-92, והילרי הייתה צריכה להתעצב לידו, ברעיון מתוקשר, ברעיון לטלוויזיה, כדי להגן עליו, להגיד כאילו, בעלי הוא לא רודף שמלות, הוא לא תמיד היה הרי מסובך בסיפור הזה, והייתה צריכה להגן עליו, והיא שידרה איזשהו מסר, שאני לא מכיר את זה, כי לא ראיתי את הרעיון הזה, הייתי בן 5, אבל... האמירה הייתה שהיא שידרה כבר אז מסר מאוד אמביווילנטי, זאת אומרת, מאוד קר באיזשהו מקום. וכבר באותו רעיון התעצבה הדמות הציבורית שלה בתור מרוחקת, מתנסית אולי, אתה יודע, מדברת כזה מעל הראש ולא אל העיניים, ולא בגובה העיניים. וזה עצוב להגיד, אבל הפעם היחידה שהילרי קלינטון נשאה נאום בקמפיין בחירות כולו, שהיה נאום עם עיניים בורקות, ושממש אנשים כאילו הגיעו לכדי דמעה, מה שקרה אצל אובמה המון, היה כשהיא נשאה את נאום ההפסד שלה. כן, יכול להיות שב-2020 מישל אובמה כבר תעשה את זה, עם קצת יותר קריזמה מהאישיות הרובוטית, כך קראו לזה, של הילרי. יש אנשים שיש להם את זה, אין מה לעשות. וכנראה שבני הזוג אובמה עומדים על הבמה, מסתכלים ימין השמאלה, והקהל כבר על הרגליים. נכון. קלינטון, זה כל כך מחושב אצלה. מי הוא הקהל ומה אני צריך להגיד לקהל הזה? לא בכדי הייתה ביקורת עליה שכשהיא דיברה מול וול סטריט, אז היא דיברה בצורה אחת, ומול התומכים היא דיברה בצורה אחרת. דיברו על זה גם בדיבייטים, שהיא כל כך מוכנה להכל. שזה נתפס כלא אותנטי. רובוטי. אבל תגיד לי רגע, אם כמו בגדול בבחירות האלה, הבחירות האלה לא היו על אמריקה. רוב אמריקה ידעו בדיוק לאן ילכו האלקטורים. היו איזה 4-5 מדינות? מי הן ה-4-5 מדינות האלה? כאילו, מה קרה שם? בשיר, We've All Come to Look for America. פול סיימון מדבר, מספר על מסע היצ'הייקינג שהוא עשה עם זוגתו דאז, קטי. כל הסיפור של השיר מתרחש במרחב הגיאוגרפי שבין מדינת ניו יורק ועד אזור האגמים. שזה אזור שלא במקרה, זה האזור שהתהפך על קלינטון. חגורת החלודה, The Rust Belt, אזור שהוא כולו אזור מתועס, ואזור שנפגע מאוד מאוד קשה במשבר ב-2008 וסבל מסגירה של מפעלים ותעשיות שלמות שהלכו להזזל, ואנשים שקמו ועזבו כי פשוט לא היה להם עתיד שם, וצעירים שקמו ועזבו כי לא היה להם עתיד שם. זה האזור שבו נמצאות גם מישיגן, גם וויסקונסין, שכולם הניחו, כל כך הניחו שהיא בכיס שלה שקלינטון לא תרחה להגיע לשם לעצרת אחת כל הקמפיין. שנה וחצי קמפיין והיא פעם אחת לא הייתה שם. גם אוהיו, שטראמפ היה פייבוריט במלכתחילה ואומנם ניצח אותה ב-8% או 9%. גם אילינוי, וגם פנסילבניה. ומתוך המדינות שמניתי עכשיו, קלינטון לקחה רק את אילינוי. אם אתה סופר את האלקטורים שהם שווים, אתם שוות, אני חושב שזה כמעט 50 אלקטורים, וזה בדיוק ההבדל בין מה שאנשים חשבו שהילרי תיקח, לבין מה שטראמפ לקח בפועל. וזה בדיוק על המדינות האלה, זה פשוט מדהים. כן. 3 מדינות שבמצטבר, טראמפ ניצח בהם אני חושב 150 אלף קולות סך הכל מתוך 15 מיליון מצביעים, והוא לקח את כל הקופה. זה גם השיטה הדפוקה הזו של ה-winner takes all. נכון, אבל בארצות הברית אין ייצוג פרופורציונלי בשום דבר. לא בבחירות עירוניות, לא בקונגרס, כלום.
הם מאמינים ב... אינדיבידואל, אתה מצביע למישהו, אתה לא מצביע לאיזה רשימה שאחרי זה, אתה לא יודע מה יצא ממנה, נגיד אורן חזן. לא שאני נותן פה דוגמה ספציפית. אורן חזן, אני מבסוט מאוד מההשוואה שעשית עכשיו. השיטה בישראל היא כזאת שבאמת נורא קשה לעשות את המעבר הזה לאנשים, ולהגיד אני מצביע למפלגת העבודה, כשבעצם הם אומרים אני מצביע לבוז'י, או כשהם מצביעים לליכוד, הם לא מצביעים לנאווה בוקר, הם מצביעים לביבי. אורן חזן יכול לעשות רעש, אבל הוא יודע ואני יודע וכולנו יודעים, לפחות לגבי הפעם הראשונה שהוא נכנס לכנסת, הוא נכנס בגלל ביבי, לא בגלל עצמו. אבל זה גם שיטה מעניינת, כי אתה יכול גם ככה להכיר פוליטיקאים בתחילת דרכם, ואז לראות אם הם מצליחים או לא, נגיד. יש חברי כנסת שאפשר כבר היום להגיד שאומנם הם לא נכנסו רק בזכות עצמם, אבל הם כוכבים עולים במפלגות שלהם. הדבר המצער זה שאורן חזן הוא אחד מהם. דונלד טראמפ באמריקה זה ברקזיט בבריטניה. אתה מסכים? כן. זה המשך כן. של אותה מגמה. השאלה היא מה המגמה הזאת? זה כמו מה שלפני איזה שנה מייקל מור, הבמאי סרטים, שהוא בחור מעצבן וטרחן, אבל הוא אמר משהו שכולם אמרו מייקל מור הוזה ופרנואיד, והתברר שהוא צדק באופן מחריד. הוא אמר, הבחירות הקרובות יהיו על אותם אנשים שהם מרגישים שהמדינה שכחה אותם, הקדמה שכחה אותם, בבריטניה זה היה, אתה יודע, האיחוד האירופי שכח אותם ושכחו אותם בשביל המאגרים, בארצות הברית זה היה, שכחו אותם והתעסקו במגדר, אני יודע, והבחירות הקרובות, ואני מצטט את מה שהוא אמר עכשיו, is going to be the biggest f**k you ever by the people to the establishment, וזה שמע, הבן אדם צד... הוא גם אמר אגב באיזה מדינות זה היה, הוא אמר במפורש שמישיגן ופנסילבניה יעברו לרפובליקנים, וכולם אמרו שהוא הוזה, והוא צדק. זה, הוא כל כך צדק שאתה אומר עצמך, זה לא הגיוני כבר. כאילו הבן אדם ביקר ב-2016 וחזר לעבר לספר, גם ברקסיט וגם הבחירה של טראמפ, קשה לפרש את זה בדרך שהיא יותר חד משמעית, ברורה ופשוטה מ... קיו אחד גדול עם עצמו משולשת עצומה לכל מה שהפוליטיקה, אתה יודע, כל מה שהורגלנו שזה פוליטיקה, לפוליטיקה מקצועית נקרא לזה, לאנשים שהם הממסד, שהם באו ממנו, שירתו בו, הקדישו את חייו אליו, הם נתפסים כבית קלפים אחד גדול, ואיכשהו דונלד טראמפ נתפס כאמין ואמיתי ומחובר, הוא מי שהוא הקול של ה-voice of the voiceless. מה אתה יכול כאילו להגיד על הדבר הזה שבוז'י צייץ? למחרת הבחירות בארצות הברית, כשנודע שדונלד ג'יי טראמפ נבחר לנשיא 45 של ארצות הברית, צייץ יושב ראש מפלגת העבודה, יצחק בוז'י הרצוג, איזה יופי, מחליפים את האליטות, אנחנו בעד השינוי וברכות לדונלד. ניתוק מזעזע מהמצביעים שלך וחוסר מודעות מוחלט לגבי מי אתה, מה אתה, איך אתה נתפס. רגע, אבל גם הוא עוד אחרי זה חידד ואמר, למי שלא הבין, ביבי הוא האליטה. ביבי הוא האליטה, אני השינוי, אני הכוח העולה. כי הציטוט הראשון, אנשים מסתכלים על זה ואומרים, רגע, יצחק בוז'י הרצוג, הבן של נשיא מדינה שהוא במקרה... השם, את השם שלו נושא גם משרד עורכי הדין הגדול ביותר בישראל, כשבוז'י הרצוג, מהבית שלו בצהלה, כשהוא מייצג מפלגה שלקחה את רוב הקולות שלה בתל אביב האשכנזית והסוואה ובחיפה המפאיניקית, כותב ציוץ כזה, התגובה האוטומטית של כל בן אדם שפוי, היא לצחוק בהתחלה, ואז להתעצבן. כי אין דרך, אין באמת דרך לקחת את זה ברצינות. אתה יודע מי יצביע לך, אתה יודע, אתה מודע לשם שלך, הסתכלת במראה לאחרונה, ובעיני אנשים רבים, הוא אפילו, הוא כל כך הממסד, שהוא יותר הממסד מראש הממשלה שמקיין כבר 10 שנים בהפסקות. יש עוד חוט מקשר בין הבחירות בישראל 2015, ההתנתקות של בריטניה מהאיחוד האירופי, הברקזיט, והבחירות לנשיאות בארצות הברית שטראמפ לקח. יש פה חוט מקשר, והוא הסקרים ש... הטעו בענק, בענק, או טעו בענק, לא יודע אם הטעו, וגם היחס של התקשורת. התקשורת כל כך שיחקה כאן תפקיד, היא לא רק דיווחה,
היא ממש לקחה צד פעיל, היא כמעט הייתה שופר תעמולה בחלק מהמקרים. הפינגטון פוסט, שזה סך הכל כלי תקשורת מוערך, שהקימה עיתונאית מוערכת, הוא היה מכשיר תעמולה. אני הייתי מקבל 3-4 פעמים ביום התראות שטראמפ הוא בושה ומזעזע, הם דאגו להכניס בסוף כל מאמר שהם העלו באתר שלהם שמתייחס לבחירות, משפט קבוע שאומר שדונלד טראמפ הוא אדם גזען מסית, שונא נשים, שכאילו הציע שלל הצעות מזעזעות, ההטייה הייתה מדהימה. בישראל ספציפית אני חושב שגם הייתה הטייה, אבל בסוף כל ההטייה הזאת הייתה שווה כלום, כי בשבוע האחרון, כשביבי נתניהו רצה להתראיין אחרי שהוא שם, סליחה על הביטוי, שם בפרצוף של התקשורת ולא התראיין בכל הכהונה של ראש הממשלה, כשהוא הרגיש שהוא נלחץ, הוא התקשר לכל המערכות, ובום, רעיון בערוץ 1, רעיון בערוץ 2, רעיון לעיתונים. כאילו, כשביבי נתניהו רצה, הוא קיבל. ובאיזשהו מקום זה גם דומה לטראמפ. התקשורת הסבירה כמה הוא מזעזע, אבל מרוב שהיא התעסקה בו, היא נתנה לו את כל מה שהוא היה צריך, היא נתנה לו סיקור, היא אפשרה לו את זה. האובססיביות הבלתי נלאית של התקשורת בישראל לנתניהו, והאובססיביות של התקשורת האמריקאית לטראמפ, זה מה שהניע אותם. אומרים שטראמפ היה המועמד הכי חסכני בהיסטוריה, כי הוא פשוט לא שילם כמעט על מודעות. הוא ידע מה הוא עושה, הוא ידע שהדרך לקבל את הסיקור זה לא על ידי זה שאתה משלם עליו, זה על ידי זה שאתה מזעזע, זעזוע אחרי זעזוע אחרי זעזוע, ואתה יוצר איזושהי תדמית, שהיא אמנם שקרית, אבל כולם משחקים את המשחק. אגב, גם עם נתניהו, זה שהוא אמר שבמשמרת שלו לא תהיה מדינה פלסטינית, למשל. אז אוקיי, אז אתה אומר לעצמך, הבן אדם הזה עכשיו יושב מול עיתונאי, אחרי שהוא נסע את נאום בר אילן, אחרי שהוא אמר אני מחויב לשלום, ואם הפלסטינים ירצו אז הם יקבלו, ואם הם לא ירצו הם לא יקבלו. אחרי כל הדבר הזה הוא בא ואומר, לא תהיה מדינה פלסטינית, אני לא מדבר על מדינה בכלל, ואתה יודע שיש פה שקר, אתה יודע שיש פה שקר. ובאותה מידה, כל הדיבורים על זה שהילרי צריכה להיות בכלב, וכש... טראמפ יהיה נשיא, אז הוא ידאג שישימו אותה בכלא. כולם ידעו שזה שקר. הנאום הראשון שלו כשהוא ניצח היה, טוב, הילרי עשתה הכל בסדר, היא הייתה ממש מצוינת, ואנחנו צריכים להודות לה על השירות שהיא עשתה למדינה. ההצלחה הגדולה של טראמפ, כמו של ביבי נתניהו, בבחירות, היה שהבחירות היו לכל דבר ועניין, משאל עם על האיש הזה. כן. היה כן. משאל עם על ביבי, ומשאל עם על הדונלד, ופעמיים... האנשים שעליהם היה משאל העם, לא בהמון אגב, אבל בדיוק במספיק, הצליחו לנצח. כן, אבל אני רוצה לחזור רגע לעניין הזה עם השקר, כי זה, אני חושב, ממש ממש קריטי. ב-2012, דונלד טראמפ התחיל להריץ את הקמפיין שלו נגד אובמה, שהוא לא נולד בארצות הברית. ומתוקף זה הוא הרי לא יכול להיות נשיא. גם אחרי שנחשפו התעודות, הוא עדיין התמיד בזה. בצורה ממש אובססיבית, רק באמצע הקמפיין הוא ירד מהסיפור הזה לגמרי ואמר כן, אובמה נולד בארצות הברית. עוד תשכח שהוא עשה עוד משהו קטן וחשוב כשהוא אמר את זה. מה הוא אמר? שהילרי התחילה. שזה... הוא אמר שב-2008 הילרי קלינטון והמטה שלה הם היו הראשונים, שזה אגב שקר מוחלט, אבל... אבל זה... הוא אמר את זה, ומספיק שהוא אמר את זה בשביל שהתומכים שלו יגידו נכון, כן זה הילרי המושחתת, זה קרוקד הילרי. זה... באמת מוסיף עוד שקר להרמת השקרים הזאת, אבל זה משהו שם, חייבים להבין, חייבים לפצח את זה. זה כבר אין שום יחס לאמת. כאילו אפשר להמציא עובדות, אפשר להמציא... נכון, גם, אגב, גם הערבים נוערים לקלפי היה שקר. נכון, וגם בברקסיט, בהתנתקות של בריטניה מהאיחוד, הם פמפמו את השקר הזה. השקר הזה שאמר אנחנו ניקח את 400 מיליון פאונד שאנחנו מעבירים כל שבוע לאיחוד האירופי ונעביר את זה ל-NHS. נכון. ארגון הבריאות. נכון. ולמחרת הברקסיט נייג'ל פארג' הלך לערוץ תקשורת מרכזי בטלוויזיה ושאלו אותו והוא אמר מעולם לא אמרתי את זה. זה היה על אוטובוסים, הסיסמה הזאת. שהסתובבו ברחבי לונדון ואמרו לאנשים תצביעו ברקסיט. והדבר המרכזי פה באמת ש... הבחירות האלה הן הבחירות הראשונות של העידן הפוסט מודרני. כאילו זה נשמע קצת פלצני להגיד, אני יודע, אבל פוסט מודרניזם זה גישה שאומרת שאין אמת, אין נקודת מבט אחת אובייקטיבית על העולם, ואנחנו חיים בעולם שכבר
כבר הכל copy paste, כבר הכל אף ברוח, אין שום דבר לאחז בו שהוא באמת קבוע ואובייקטיבי. וכל הבחירות האלה, גם ישראל 2015, גם ברקסיט בבריטניה, גם טראמפ באמריקה, זה סיפורים של בחירות פוסט מודרניות שכבר לא מתייחסים באמת לעובדות, מתייחסים להמצאות, לבדיות, פשוט הולכים על בדיות, מתוך איזושהי הנחה ש... שכנראה העובדות לא משנות. למאזיננו, אז יש אתר ששמו פוליטיפקט, שהוא בודק את, הוא עושה בדיקת מציאות לדברים שמועמדים פוליטיים אומרים, כן. ובמהלך הקמפיין של דונלד טראמפ, מבדיקה שנערכה רק על הדיבייטים, נדבר עכשיו שלושה דיבייטים על ההצהרות שלו, התברר ש-74% מהדברים שהוא אמר היה או שקר לגמרי, או ברובו שקר. זאת אומרת, פינוקיו נבחר לנשיא ארצות הברית. רגע, ולצורך העניין הילרי, איפה היא עמדה ב... הילרי עמדה באחוז, מעל 50% אמת, אני לא יודע כמה, אבל זה היה, אני חושב, 60 ומשהו, 70 ומשהו אחוז של, של אמת. וגם אין ספק שהיא יותר בקיאה בעובדות, זאת אומרת, כשהילרי מדברת על החוב הלאומי, או על היחסים עם סין, או על... לא יודע מה, כל דבר כמעט שקשור לדיפלומטיה ולמדיניות האמריקאית, היא הייתה שם, היא יודעת על מה היא מדברת. אפילו אם היא תשגה באיזה נתון פה או שם, אין ספק שהיא הייתה נוכחת. טראמפ לא. כן. טראמפ, היה, טראמפ קרא לכל בעיתון כמו אחרון, אחרון המצביעים. כן. היא הייתה בחדר כשחיסלו את אוסמה בן לאדן. וכשדונלד טראמפ נעם ושיקר שוב ושוב ושוב, מתחת לרובד החיצוני של מה הוא אומר, היה את איך שהוא אומר, ואיך שהוא אומר גרם לאנשים להאמין שהוא מבין אותם, שהוא מדבר אליהם. אתה אומר שהשפה שבה הוא השתמש הייתה שפה יותר יומיומית ועממית מאשר השפה של קלינטון. הוא גם השתמש בשפה הרבה יותר מאיימת משל קלינטון, זאת אומרת הכל אצלו היה נרטיב הפחד, בלי ספק ניצח את נרטיב התקווה בבחירות האלה, כן. והם הולכים אחרי הבן אדם שמשדר להם, אני הנציג שלכם, אני אהיה הקול האמיתי שלכם. וזה כן. נכון למצביעים של ביבי שהצליחו לספר לעצמם בעזרתו האדיבה ובאמצעות כלי התקשורת הרבים שבשליטתו העקיפה או הישירה, שהם נרדפים ושהשמאלנים שולטים בתקשורת וכן הלאה, והמצביעים של טראמפ, אתה יודע, הוא ממש פגע בדיוק בעצב החשוף הזה של אנשים שמרגישים ששכחו אותם ואף אחד לא מדבר בשמם ואף אחד לא אכפת יותר מתושבי עיירה, אתה יודע, שכוחה במישיגן. זאת אומרת, זה לא האימיילים, זה גם האימיילים, אבל זה לא האימיילים וזה לא הקלטת וההטרדות המיניות של טראמפ. זה לא זה, זה משהו שהרבה לפני כן התחיל לשקול האנשים בתודעה. זה פשוט היה הפתעה מטורפת, מטורפת. אתה רואה תקשורת שלא תומכת בו, אתה רואה סקרים שהוא מפסיד בהם רצוף, אתה רואה מפלגה רפובליקאית שמתנערת ממנו, ואתה פשוט אומר, איך הוא ניצח את זה? הוא פשוט הולך להיות עכשיו בבית הלבן. זה לא יאומן. הצעירים הצביעו להילרי. והצעירים גם הצביעו להישארות בריטניה באיחוד האירופי. בדיוק. כשאתה מסתכל על ההצבעה של הצעירים, 18-25, 25-34, זה בערך האזור הדמוגרפי. אתה רואה שאם אלו היו המצביעים היחידים, אז הילרי הייתה לוקחת נגיד 500 אלקטורים. זה פשוט, וגם באותה מידה בריטניה הייתה נשארת באיחוד האירופאי. אני לא יודע מה המצב בישראל מבחינת הצבעה של צעירים אגב, אבל לפחות בבריטניה ובארצות הברית, דור העתיד, או אפילו הייתי אומר הדור שיצטרך לחיות עם ההחלטות שהתקבלו בבחירות האלה יותר שנים מאשר הדורות המבוגרים, אז הם דווקא בחרו ההפך. הצעירים בבריטניה רצו להישאר באיחוד האירופאי, והמבוגרים דפקו אותם. ובאותה מידה גם הצעירים בארצות הברית רצו את הילרי בהמוניהם, והמבוגרים דפקו אותם. מישהו דיבר על כך שהמבוגרים בבריטניה זה אנשים שזכרו עדיין איך נראתה בריטניה לפני האיחוד האירופי, והם זכרו את תהילת העבר. הם זכרו איזה אימפריה כזאת, או אם לא אימפריה, אז לפחות, אתה יודע, ממלכה גאה.
הם זכרו שהם דמיינו לעצמם את בריטניה. הזיכרון הוא נוח להתעצב אחרי 40 שנה. בטח. גם האמריקאים של טראמפ, זה כמעט מפתה להגיד שהם רק שמעו את הסיסמה Make America Great Again, שזה גם סיסמת הבחירות של רונלד רייגן. אה, באמת? כן, אותה סיסמה. מה אתה אומר? אני חושב שלרגן היה Let's Make America Great Again, אבל זהו, זאת אומרת, ממש, זה היה המשפט של רייגן, וזה נהיה המשפט של טראמפ, ולך תדע כמה מהנוסטלגיה הזאת לימים הגדולים ההם, שאצל רייגן הרפובליקאי, שכל הדמוקרטים הצביעו לו הרי גם, והוא ניצח בלנדסליידים מטורפים, והיה נשיא מאוד מאוד אהוד, שניצח את ברית המועצות, לפחות בתודעה הציבורית. אבל אני רוצה רגע לחזור למשהו שדיברנו עליו בהתחלה, לגבי הסקרים. רגע, אתה אומר בעצם שהסקרים לא טעו בגדול. נכון, ואני אסביר למה אני אומר את זה. בישראל הסקרים טעו חלקית, כלומר הם טעו לאיזה מפלגה ילכו המנדטים, אבל הם לא טעו בזה שגוש הימין יהיה כפי שיהיה וגוש השמאל יהיה כפי שיהיה. זאת אומרת, המנדטים של הליכוד, זה ברור לכולם, הגיעו ממצביעים שחזרו הביתה לקריאה של ביבי, זאת אומרת הבית היהודי שצנח מ-12 ל-8, וליברמן שירד לדעתי גם בחלק היחסי שלו מ-11 ל-6 או משהו כזה, והליכוד עלה ל-30 מ-22. זאת אומרת, הוא לקח קולות מהמצביעים שהיו מצביעים בלאו הכי למפלגת ימין. משהו שהשמאל אגב לא יודע לעשות. המחנה הציוני הצליח קצת לקחת מצביעים מלפיד חזרה, אבל ממש לא באותם היקפים. אבל בבריטניה ובארצות הברית, הסקרים טעו, אבל לא בהמון. ואחד הדברים שכולם מפספסים, ואולי זה נחקק לי בראש בגלל 2013 בישראל, זה שסקרים לא משקפים, הם משקפים את המצב הנקודתי, אבל יותר חשוב להסתכל על המגמה שהם מספרים. בישראל ב-2013, שבוע לפני הבחירות, ללפיד היה 13 מנדטים בסקר הטוב ביותר שלו. אבל שבועיים לפני כן היה לו 8. ומה שקרה זה שהייתה תנועה המונית של אנשים שהגיעו למסקנה ששלי יחימוביץ' לא רלוונטית, או לא מעומדת מספיק טובה לראשות הממשלה, אז יאללה, אני אצביע הצבעת מחאה ללפיד. גם אנשים מהליכוד אגב עשו את המעבר הזה ואמרו, טוב, אני לא רוצה ליברמן, אבל ביבי במלא ראש ממשלה, אז אני אצביע הצבעת מחאה. כי אני יודע שזה לא יפגע במועמד שלי. ואני זוכר את הסיפור הזה של המגמות, וגם בברקסיט וגם בניצחון הזה של טראמפ, המגמות בשבועיים שלפני, מספרות סיפור מאוד אחר ממה שהסקרים, אם אתה מפרק אותם לסקר, כל אחד בפני עצמו מספרים. ולמה אני אומר את זה? ברקסיט התחיל מנקודה של יתרון עצום להישארות באיחוד, אבל בסקר האחרון שיצא ערב ההצבעה, זה כבר היה ברמת הטעות דגימה. היה 2% לטובת הישארות באיחוד, או משהו כזה. ובאופן מאוד דומה, בארצות הברית, למרות שהסקרים תמיד ניבאו ניצחון להילרי במה שנקרא הפופולר ווט, בסך הכל המצביעים, ובזה הם לא טעו, אם כי הם טעו בהיקף, הם כן סיפרו סיפור מאוד מאוד מעניין במדינות שעליהן הילרי, כמו שאמרתי קודם, לא בזבזה זמן כי הניחה כל כך באדישות כמעט שהם בכיס שלה, וטראמפ כל הזמן אמר שאנחנו הולכים למדינות האלה. הוא אמר שהוא הולך למישיגן, והוא אמר שהוא יביא את האנשים בפנסילבניה, וזה מדינות, פנסילבניה הייתה לכל אורך מערכת הבחירות בפער מאוד גדול וברור לטובת הילרי, כל כך ברור שנייט סילבר נתן 80% סבירות שהילרי לוקחת את פנסילבניה ערב הבחירות, אבל הסקרים האחרונים בפנסילבניה ערב הבחירות כבר דיברו על, תלוי את מי איזה סוקר אתה שואל, אבל דיברו על פער של בין 1% ל-3% להילרי, שזה לא המון, וזה בטווח הטעות הסטטיסטית. ובמישיגן הפער היה 3% להילרי, וזה נגמר שם ב-0.3% לטראמפ. שזה כלום. מה זה 0.3%? זה 15,000 מצביעים. ובוויסקונסין בכלל מי חשב? והיא גם הייתה בפער של 2% כבר בסקרים האחרונים. ואנשים התאמו, כי אמרו בסדר, אבל היא עדיין מובילה, אז כאילו מה זה משנה? אבל היא מובילה בטווח הטעות הסטטיסטית, והמגמה לטובת טראמפ, ואתה יודע, כשאתה חושב על זה רגע, 50 מדינות פלוס וושינגטון DC הצביעו בארצות הברית, הסקרים צדקו ב-45 מדינות,
וגם באחוז גבוה של דיוק, זאת אומרת, בווירג'יניה אמרו שהילרי תנצח ב-6%, ניצחה ב-5%. בפלורידה הסקרים אמרו שזה בטווח האחוז לפה, אחוז לשם, וטראמפ ניצח באחוז. הסקרים לא טעו בענק, הם פשוט, התפיסה שהם טעו בענק נובעת מזה שהם טעו בדיוק מספיק בשביל שזה יתהפך. כי אנחנו שוכחים שכשמישיגן נותנת את כל ה-16 קולות האלקטורליים של דונלד טראמפ, זה לא ש-16 הקולות הצביעו לטראמפ, אם היו מחלקים את זה יחסי זה היה 8-8. כן. כי הפער הוא פחות מחצי אחוז. אבל בגלל שזה winner takes all, אז פתאום אתה אומר, איך יכול להיות שכל הסקרים אמרו שכל מישיגן תלך עם קלינטון, וכל מישיגן הלכה עם דונלד טראמפ? לא! הסקרים נתנו להילרי קלינטון 3% על דונלד טראמפ, והמגמה הייתה איתו, והוא הספיק ממש, ולך תדע מה קורה אם זה היה בעוד שבוע, כן? אבל בדיוק בנקודת זמן הנכונה, הוא הגיע לאיזשהו שיא של תומכים שם, ועשה את המכה. סקרים מספרים מגמה, ואחת הטעויות הכי גדולות שלנו זה להסתכל על סקר, כסטנד אלון, להגיד הסקר הזה, זה תמונת המצב. צריך להסתכל על הסקר לאורך זמן. לא, אבל אני אגיד לך מה, אני לא יודע אם הסוקרים פה באמת אשמים במשהו, הם עושים את העבודה שלהם, אבל ברור שאנחנו צריכים ללמוד מחדש את איך שאנחנו מסתכלים עליהם, על הסקרים אני מתכוון. כלומר, אנחנו כבר לא יכולים להסתמך עליהם כמו שאולי הסתמכו עליהם בעבר. אנחנו צריכים לנסות להיות יותר חכמים עם הסקרים האלה, בתור קוראים, בתור אנשים שאמורים לשאוב איזשהו מידע מהסקרים. אבל כן, התחושה הכללית היא שפישלו בגדול, מה לעשות?